בוקר טוב לכולם, תודה לחברים שבחרו בי לכהן כיושב ראש הוועדה, תודה גם לאלה שהתנגדו, אתם תופתעו ואולי תתחרטו בהמשך. אני מתכבד לפתוח את הישיבה הראשונה של הוועדה המיוחדת בישיבתנו בה כאספה מכוננת לעניין הצעת חוק יסוד הממשלה תיקון כשירותם של שרים. אנחנו נמצאים ערב כינונה של ממשלה חדשה שתקום במהרה בימינו בעזרת השם. עם ישראל כולו, כולל אלו שלא הצביעו למפלגות הקואליציה הקרובה, מצפה להקמת הממשלה ה-37 באופן המהיר ביותר לטובת מדינת ישראל. יש כבר תאריך? שמעתי, לא להפריע, בבקשה, יהיה לך הזדמנות לדבר, חבר הכנסת הרצנו, אני לא, תנו לי להשלים את הדברים, לא להפריע לי במערות ביניים. עדיין לא, אנחנו כרגע מתעסקים עם החוק. לא, אני יודע, אבל שם הוועדה, ועדת דרעי. בסדר, הישיבה הראשונה היא לעניין הצעת החוק. אפשר לקרוא לוועדה להכשרת השחיתות. אני מבקש לא להפריע, תודה. שמעתי שרים מהממשלה היוצאת אומרים בשקר כי, אני פותח ציטוט, לא מקובל להביא חקיקה טרומית בתקופה שבין השבעת הכנסת להשבעת הממשלה, אין לזה תקדים, העבירו חוקים בתקופה הזאת רק אחרי מלחמת יום כיפור או בקורונה. סוף ציטוט. האמת היא שאחד השרים הללו היה שותף מלא ואף המוציא לפועל של חוקים כאלו בתקופה שבין השבעת הכנסת לבין השבעת הממשלה. וכך לדוגמה, בכנסת ה-23 תיקון גדול ומשמעותי לחוקי היסוד שהתחיל כהצעה טרומית והסדיר את נושא ממשלת החילופים נחקק לפני כינון הממשלה. ולא, לא נחקק אז רק מה שהיה נחוץ בלית ברירה להקמת האנדרוגינוס הזה, אלא גם חקיקה של ג'ובים ושחיתות. כך למשל סידרו מימון מיוחד לשני עריקים מסיעת תלם שבתוך סיעת כחול לבן. בתיקון לפני השבעת הממשלה, וכך למשל דאגו הדק היטב לג'וב של חבר הכנסת מיכאל ביטון, ידידי, כשר נוסף במשרד הביטחון. ויש עוד דוגמאות. בקיצור, תחסכו לנו את הטפות המוסר הצבועות. ואתם חושבים שהדברים הללו נעלמו מעיניהם של אותם שרים שהם לא מודעים לבורותם? לא ולא. הם יודעים זאת, אבל הם יצאו למסע הסתה, המרדה ודלגיטימציה לממשלה שטרם הוקמה, בעודם יושבים על כיסאותיהם בממשלת ישראל. הגדיל לעשות שר המשפטים היוצא, ונטול המנדט, וכינס אמש את ועדת השרים לחקיקה של הממשלה היוצאת, כדי לקבוע את עמדת הממשלה המודחת לגבי הצעות החוק של הממשלה המתעתדת. אני דוחה את עצם קיום הישיבה, אני דוחה את עמדת הוועדה ושרי הממשלה שקיבלו אותה בחוסר סמכות. עמדתכם לא נתמכת אפילו על קרעי תרנגולת, עמדתכם לא התקבלה. חבל רק שלא התייעצתם קודם עם ראש הממשלה היוצא. הרי יאיר לפיד אמר בריאיון חמקמק לפני הבחירות לגבי מינוי דרעי לשר, דברו איתי אחרי הבחירות, אגיד לכם מה דעתי. דו פרצופיות שלא נראתה כמותה מאז בריאת אדם וחווה. מאז בריאת אדם וחווה? לא להפריע לי. לא להפריע לי. לא להפריע לי. אל תיתן לי לקרוא קריאה, תן לי לסיים את הדברים, תקבל רשות דיבור. אולי לא תשקר לשם שינוי, ואז אני לא אפריע לך. חבר הכנסת בליאק. אתה בקריאה שנייה, חבר הכנסת בליאק. לפי חוק יסוד הממשלה, אתה בקריאה שלישית, להוציא אותו החוצה, בבקשה. תודה. נו באמת, שלמה קרעי, ככה אתה מתחיל. הוא רוצה לראות מונדיאל, הוא רוצה לראות מונדיאל. חבר הכנסת טור פז, לא להפריע לי, בבקשה. לא מתאים ההתנהגות הזו. לא להפריע לי, בבקשה. לא, זה לא מתאים. לא להפריע. אתה יו"ר ועדה, אתה כבר לא באופוזיציה, שלמה. תזכור את זה. תגיד לי מתי אני יכול לחזור. עוד 4 שנים. אתה לא יכול לחזור, תבקש. למה אני לא יכול לחזור? ככה, כרגע תצא החוצה. לפי חוק יסוד הממשלה, סעיף 6(ג)(1) לא יתמנה לשר מי שהורשע בעבירה ונידון לעונש מאסר, וביום מינויו טרם עברו 7 שנים מהיום שגמר לרצות את עונש המאסר או מיום מתן פסק הדין. כלומר, אדם רשאי לכהן כשר אם לא ריצה עונש מאסר בפועל, לא על תנאי, בפועל. זה הפירוש הסביר והנכון של לשון החוק. אבל אם למישהו יש עוד ספק, בא סעיף 34כא לחוק העונשין וקבע שבמקרה של ספק פרשני בעניינים פליליים, הספק יוכרע כדי להקל עם הנאשם. כלומר, על פי החוק ניתן למנות אדם לתפקיד שר למרות או אולי בגלל שנגזר עליו רק עונש מאסר על תנאי. בדומה אגב לחוק יסוד הכנסת בנוגע לחברי הכנסת שמדבר על מאסר בפועל לשלושה חודשים לפחות. זאת כדי לאזן בין הפגיעה בזכות להיבחר ובזכותם של אזרחי ישראל לבחור את הכנסת והממשלה שהיו רוצים, לבין השמירה על טוהר המידות ועל אמון הציבור. אבל הפירוש הזה, שהוא לא רק אפשרי אלא הכרחי,
לא מקובל על היועצת המשפטית לממשלה. ולכן אנחנו כאן כדי להבהיר זאת היטב ולשלול פרשנות מוטעת בעינינו. יתרה מכך, גם אם הפרשנות האחרת קרובה אולי יותר לאמת. ואתה דיברת על חוקים פרסונליים. אתה בקריאה ראשונה, חבר הכנסת טור פז. סבלנות, הוא ייתן לך רשות דיבור. איך נרשמים לדיבור, אפרופו? תכף אני אסיים לדבר, אתה יכול להירשם מול מנהל הוועדה. לא להפריע לי בבקשה, חבר הכנסת הרצנו, גם לא בשאלות טכניות. בסדר? תודה. ולכן... דיקטטורה? ולכן אנחנו כאן, כדי להבהיר זאת היטב, אני אשמור על זכותו של כל אחד מכם לדבר, תשמרו על זכותי לדבר. ולכן אנחנו כאן כדי להבהיר זאת היטב ולשלול פרשנות מוטעת בעינינו. יתרה מכך, גם אם הפרשנות האחרת קרובה לאמת, אנחנו מתקנים את החוק כפי הנראה בעינינו ראוי לטובת השמירה על האיזון הנ"ל. ואם זה לא מוצא חן בעיני מאן דהוא, שיתכבד לרוץ לכנסת. ואם ייבחר, יוכל לשנות את החוק. אבל מהרגע שהחוק חוקק, ומהרגע שנתקן אותו כאן בוועדה הזו, דעתו לא תהיה חשובה יותר, ולא נחשבת יותר מדעתו של כל אדם מן היישוב, או של חבר כנסת אחר מהאופוזיציה. חברים, לגבי סדרי הדיון, אני מתכוון לאפשר לכולם להתבטא. במסגרת הזמנים הקצובים, אבל לא אאפשר לאופוזיציה להפוך את זה לחגיגה של חוסר תרבות או לביזוי הכנסת ורמיסת ההכרעה הדמוקרטית של העם. איזה אירוניה, אתה המצאת, את המושג. אתה בקריאה שנייה. העם אמר את דברו, צעקו, הפגינו, הזדעזעו, אבל קבלו עליכם את דין הבוחר. אנחנו כאן כדי לוודא זאת. סדרי הדיון יהיו כדלהלן. מציע ההצעה חבר הכנסת ארבל יפתח בהנמקה להצעת החוק, לאחר מכן נשמע את היועץ המשפטי לוועדה גור בליי, ולאחר מכן את נציגת היועצת המשפטית לממשלה אביטל, נציג ציבור נוסף שיציג עמדה נוספת, ולאחר מכן נעבור לשמיעת חברי הכנסת לסירוגין עם גורמים מוזמנים נוספים. 3 דקות רשות דיבור לכל אחד. לכולם יהיה זכות דיבור, אני אתן גם אפשרות לדבר בהמשך בהתייחסויות נוספות, חשוב לי לשמוע את כולם, למרות שמן הסתם יהיו כאן כאלו שיחזרו על עצמם פעם אחר פעם אחר פעם, זה בסדר, אנחנו בדמוקרטיה, נשמור על חופש הביטוי של כולם, נביא לידי ביטוי את כל מגוון הדעות בקשת הפוליטית והמקצועית, ונביא בסופו של דבר לחקיקה נכונה וראויה ומאזנת.